הרב משה אריה ארמון נלקח מלימודיו על ידי הנאצים, ושלחו אותו להיות חלק מקבוצת יהודים שהצבא ההונגרי שלח אותם בלילות לעבוד שם במטבח, וכדי שלא יעיזו לאכול כשמקלפים את התפוחי האדמה, אז הכריחו אותם לשרוק כשמכוונים אליהם נשק, שלא יעיזו לאכול. ובימים הם היו עומדים מחובקים אחד לשני, כתף לכתף, והולכים על שדות מוקשים לפני הצבא. מתוך 320 יהודים שהיו חלק מהקבוצה הזאת, נשארו בחיים רק 9. והרב משה אריה ארמון היה אחד מה9 האלה שנשארו בחיים. כאשר הגיעו הרוסים ולמעשה תפסו את הקבוצה של הצבא הזה בשבי, אז הקצינים שם הכריחו את השבויים ללבוש מדים של קצינים, ולמעשה הוא נפל בשבי ביחד איתם. הם נשלחו לעבודת פרך במכרות של הרוסים, ושם באחד הפעמים שהוא היה מאוד מאוד חולה, הוא נבדק על ידי הרופאה של הצבא הרוסי במחנה, כיוון שהיה מאוד חלש, ולמחרת קוראים לו אל החדר של מפקד המחנה, הם נועלים את הדלת, הוא היה בטוח שהולכים להוציא אותו להורג, ומפקד המחנה מוציא סידור מהמגירה ומבקש ממנו לקרוא, והרב משה אריה ארמון ידע היטב עברית, והוא מספר להם שהוא יהודי ושהוא מבין שגם הם יהודים, ולמעשה ככה ניצלו חייו. הם לקחו אותו בתור מתורגמן של מפקד המחנה. אז זה הסיפור של הרב משה אריה ארמון.